זאת התפורה הצנועה, אבל המרשימה בכל זאת, של הדומים שחורים מירושלים שנמצאים כאן. זה משחק בית של הפועל ירושלים, כמו שאמרנו, אירועי המכבייה בטדי גרמו לכך שהדשא שם לא יהיה במצב שאפשר יהיה לשחק בו, לפחות לא בפתיחת העונה. דיברו על כך שזה יקרה רק באזור המחזור תשיעי, עשירי, אבל היום הבנתי שזה יהיה הרבה יותר מוקדם, אולי כבר בשבוע הבא או במשחק הבא, הבית הבא של הפועל ירושלים. בכל מקרה זה לא יהווה תירוץ, גם במושבה הם צריכים לשחק כדורגל טוב. כן, בהחלט, אני חושב שהמגרש פה השתפר, הוא היה פחות טוב, אבל מהפעם האחרונה שהייתי פה אני רואה שקרחות כמעט נעלמו, המגרש כולו ירוק יותר, והוא הרבה יותר טוב מכפי שהוא היה לפני חודש. הנה רובי לבקוביץ', השוער המצוין של הפועל חדרה, באמת אחד השוערים היציבים בליגה. הייתה גם התעניינות מקבוצות אחרות, בסופו של דבר בחדרה עשו נכון, הצליחו לשמור אותו אצלם בבית, ויוביל את החבורה הקפטן שהולך עם הקבוצה הזאת מהליגות הנמוכות, ננש זלקה, האחד והיחיד, שלמה. תשמע, זה שחקן שכבר שיחק את כל התפקידים בהפועל חדרה. הוא הולך ומשתבח עם השנים, זה מה שיפה בו. הוא לא מתבגר. ממש. יש לו גנים של בחור צעיר. הוא רד כמו הילה, והוא בסדר, הוא בכושר טוב, הוא לוחם ללא חד. אתה יודע, אם אתה עושה לו ניתוח בלב, אתה רואה את הסמל של הפועל חדרה בתוך הלב שלו. איזה יופי. אז מיד הם יצאו אל קר הדשא. תכף שופט המשחק אביעד שילוח יוביל את שתי הקבוצות. כמו שאמרנו, הפועל ירושלים בעונה שעברה באמת הייתה בעונה לא פשוטה, עונת החזרה שלה אחרי 21 שנים. שרדה במשחק האחרון. נכון, ממש כך. ובסופו של דבר הצליחה לשרוד בליגה. והשנה זיו אריה מקווה לעשות את הפריחה מהתחתית בשלב הרבה הרבה יותר מוקדם. ואם הכוונות שלו הם אכן כך, הוא היום את המשחק הזה במשחק בית כביכול צריך לנצח. אגב, אנחנו מדווחים על ידי עמית שיש פה דחייה של שתי דקות במועד פתיחת המשחק, בגלל שיש איזה בעיית קשר בין השופטים, אז מיד יתגברו על הדבר הזה ויתנו את האישור לשחקנים לצאת אל קר הדשא, חבלי קליטה עוד בגדר המקובל, זה בסדר. הפועל ירושלים פתחה את גביע הטוטו עם הפסד להפועל תל אביב, אבל היא התאוששה, היא ניצחה בשני המשחקים האחרונים שלה, את נס ציונה 2-0 ואת אשדוד, אתה ראית אותה מנצחים 1-0, אגבדי שכבש את השער היחיד במשחק, והפועל חדרה היא כמובן במאזן מושלם, כבר הבטיחה את מקומה בחצי גמר. ואגבדי במשחק הזה, לא רק שהוא הבקיע את השער, הוא היה השחקן המצטיין במגרש. כן. גם סלמן, שחקן נבחרת הנוער, הצעירה שלנו, לא פותח בהרכב היום. אני גם, קשה לי להבין למה היה, הוא באמת שחקן מצוין, הוא יודע לשחק עם הגב לשעה, הוא שומר על הכדור, המסירות שלו נהדרות, ואני קצת מתפלא שהוא לא פותח בהרכב היום. הערב עוד ארוך, אנחנו עוד נראה את סלמן, בכל מקרה מי שהיום פותח בהרכב הראשון לראשונה בפועל ירושלים, נשים לב אליו, הוא מספר 7, ג'ורדן בוטקה, שחקן כנף שהגיע בהשאלה מגנט הבלגית, שחקן שיודע לשחק גם בכנף, גם באמצע, שחקן הסגל הרחב של נבחרת קונגו, היה בנבחרת הנוער של הולנד, שיחק בבלגיה, בהולנד, אפילו באנגליה. בואו נראה מה הוא מביא איתו, כי בשנים האחרונות הוא לא כל כך הפקיע. ליגת 1-0, זה השם החדש של ליגת העל שלנו, אז נאחל הצלחה גם לספונסר החדש, ושתהיה לנו עונה טובה, שלמה. לכולנו, אמן. לשחקנים, למאמנים, לאוהדים, לבעלי הקבוצות, בלי אלימות, עם הרבה הרבה צבע ביציעים, וכדורגל טוב, כמו שאמרת, פתוח, עם שערים, זה מה שאנחנו מצפים לראות. עוד מבט מהיר אל המערכים,
הפועל ירושלים עם 4-3-3. יש לנו את אדבאיו בשער, בהגנה יש לנו את יאו מצד אחד, ימין, בצ'ו ומלמות שני בלמים, הראל מצד שמאל, בקישור נידם נאור וביטון, בחלק הקדמי בדש, דוגו ובוטקה. אביעד שילוח הוא השופט הראשי הערב. זלקה ונאור הקפטנים של שתי הקבוצות. מי שישקיף על הכל מאחורי המסך הוא סניר לוי יחד עם עוזרו. הצלחה לשופטים, עונה לא קלה הייתה להם, אם נאמר זאת בלשון המתה, בעונה שעברה. נאחל להם עונה טובה יותר. הנה המערך של חדרה, לבקוביץ' בשער, מערך של שלושה בלמים, לוי בצד שמאל, סיסה ואיפולה באגפים, מסרוק לבבידי ושטור מצד שמאל, לבבידי ברור מצד ימין. בקישור יש לנו את אונסק, את זליקה ואת בוארד, ובחלק מפדידה ואלפרד. 5-3-2. זלקה עם כמה מילות ציונות. לאורך הערב אתם מוזמנים לפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, שם תוכלו לבחור את השחקן המצטיין. הוואטסאפ של פיצה, זה חבר. פיצה עד במבצע בלעדי למזמינים מהוואטסאפ. 25% הנחה להזמנה הראשונה. יס פלנט, להרגיש יותר בקולנוע. סאמר סייל בקולומביה, עד 30% הנחה. קולומביה, made for outside. פטישון? לך על ההנטר. הנטר, אל תהיה ילד. תשאפו גבוהה, מהדורת דירות הפרימיום, בפרויקט מומנט בת ים. אז רואים, קיה ספורטאז' החדש, מעוצב, בטיחותי ומתקדם הרבה יותר. זהו, הכל מוכן. עונה חדשה. עונת 22-23, ליגת 1-0 יוצאת לדרך, המחזור הראשון, הפועל ירושלים מול הפועל חדרה. אדלה איבד בעונה שעברה את המקום בשער לטובת יונתן שבי, אבל בסוף בסוף הוא חזר והוא פותח את העונה הזאת כשוער ראשון של הפועל ירושלים. זה רגר, השבי שיחק גם באשדוד, הביא הטוטו במשחק בשבוע שעבר, הוא היה מצוין. הוא היה מצוין, וגם כשהוא החליף את הדבר הוא היה גם כן מצוין. זה אסף נמני, בן ה-39, מאמן החדש של הפועל חדרה. היה שם לצידו של קורצקי. מכיר את השחקנים, מכיר את המערכת שמכירה אותו, שנתנה לו את ההזדמנות להיות מאמן ראשי בליגת העל הראשונה בקריירת האימון שלו. אחל לו הצלחה. נידה, אחד השחקנים החדשים העונה בהפועל ירושלים, נדב נידם. היה מצוין בקריית שמונה. תל אביב. בשנה שעברה הוא שחק בקריית שמונה, הוא היה מצוין. נכון. נידם גדל כמובן במכבי תל אביב, וזיו אריה מכיר אותו, כי הוא אימן אותו. לא, הוא לא אימן אותו בביתר תל אביב, אבל הוא מכיר אותו. הוא מכיר אותו אולי אפילו ממחלקת הנוער של מכבי תל אביב, שם הוא גדל. בכל מקרה, גוני נאור עם הכדור. למה למות. פאצ'ו, גם היה אחד הבלמים היציבים בעונה שעברה. פותח עונה שנייה, ושלמה, אנחנו יודעים עד כמה זה משמעותי, בעיקר לשחקנים זרים. העונה השנייה עברו את חבלי הקליטה, חלקם עם משפחות. זה לא קל להיות זר במדינה, במדינת כדורגל כמו ישראל, אם נאמר זאת בעדינות. והנה עונה שנייה, אני בטוח שהזרים האלה יכולים אפילו להרים את הרמה שלהם. זה מה שזיו אריה גם מצפה מהם. עובדה שהם נשארו פה, והפועל ירושלים בסך הכל מרוצים מהזרים, וגם מקווים שהזרים החדשים שהצטרפו יביאו את התפוקה. נעקוב אחרי ג'ורדן בוטקה וגם אחרי וויליאם טוגי.
שילה, הוא טעה, הוא מתקן, הוא מתקן את עצמו. היי, אוהל שלום ודיע לבבידי באנרגיות של מלחמה, רק שלוש דקות בתוך המשחק, שירגעו. הוא מיד תיקן את עצמו. טוב עושה גם שילוח שקורא אליו את שני השחקנים שצריכים להירגע. הייתה פה עבירה, נפלו אחד על השני. עכשיו אני מדבר, אומר שילוח. גם אליו הבדידי וגם אלי שלום. שלום עם הכדור. אצ'ור מחזיר את זה ליד אליי. יודעים שזיו ארי אוהב לראות הנעת כדור, גם בחלק האחורי הוא פחות אוהב כדורים בסגנון הזה של בצ'ו שהעיף למעלה. במרכז ההגנה של הפועל חדרה לצידו של ג'ונתן סיסה, זר חדש מניגריה, פיליפי פול, הנה הוא עם הכדור. ממש בסדר בגביע הטוטו. כן, ראיתי אותו. מקם חזק מאוד, באמת. הגנה, שלושה בלמים חזקים, קשוחים. תוסיף את עידו לוי לצמד הזה. וגם העונה, יהיה לא קל להפקיע מול הפועל חדרה. המשחק הזה כמו במלחמה. אופק ביטון מוכשל שם, והנה הצהוב הראשון לעונה. מי הולך? טוב, הכרטיס הצהוב המוקדם הזה להרגיע את המשחק, למה המשחק התחיל עם משחק יותר מדי ברוטלי, עם כניסות חמורות. נשה זלקה, עם דריכה ששווה צהוב. אני חושב שהצהוב מוקדם, וטוב שהוא הוציא את הצהוב, להרגיע את המשחק הזה קצת. הקפטן של הפועל חדרה הוא המוצב הראשון. בדה, שהיא מגיעה ראשונה בכדור. שמאלה לבוטקה, הזר החדש שמנסה לעבור את לבבידי, אבל לא מצליח. הוא לא השתלט על הכדור, והכדור ברח לו בפעם הראשונה, ולכן איבד את הכדור בצורה לא מתאימה במיוחד. מה אתה אומר, זלקה ישבור את... זה לא היה סי, כן? לפני שנתיים היה לו... צובים. שנה שעברה שמונה, לפני שנתיים גם. לפני שלוש שנים היו לו 13 צהובים בעונה. והוא כבר בעצבים על זה שיש לו צהוב מדקה מאוד מוקדמת במשחק. אם מנשה זלקה יודע שהוא שחקן אגרסיבי, הוא מכיר את עצמו מצוין, הוא יודע שיהיה לו קשה מאוד לסחוב 90 דקות עם צהוב. לבבידי, לא מדויק. שתי הקבוצות עדיין לא מדויקות. בואו נראה עכשיו את יאו. טוב, שם בגובה שיש את סיסה וגם עידו לוי במשחק ראש טוב וגם איפול במשחק גובה נהדר. חייבת ירושלים משחק יותר למטה לדשא, לא להגיע את הכדורים, כי חבל, אין להם שום סיכוי להתמודד בכדורי גובה. שוב הכדור לעבר בוטקה, שער של הפועל חדרה. סייע, סייע, לא, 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 סייע, סייע,
התחיל עונה רביעית זיו אריה במועדון. כן. יציבות זה מצרך נדיר בכדורגל הישראלי, אבל הפועל ירושלים יודעת לספק את זה למאמן שלה. לבבידי. אלפרד, איזה יופי, בורר בנגיעה, נותן את זה לפדידה שמאבד, אבל שוב לבבידי משתלט. הכדור עכשיו אצל איפול. לאן הוא בועט איפול? כמו בלם. כבר ראיתי בלמים שבועטים יותר מדויק. נימני מעודד את הבלם שלו. ראית לרגע אחד את בורארד, איזה נגיעה. הנגיעה שלו. משהו. הבלגי הזה הוא, הוא באמת... הבקיע, הוא גם הבקיע שער אחד בנגיעה. נכון. שלבבידי פרט מלקב, מסר את הכדור. הראל שלום מנסה כדור ארוך, לא מצליח לדייק. זלקה. אי פול. הבקיע שם בבוטקה וישאר של חדרה. סמי בורר. 10 דקות של כדורגל במושבה, עדיין 0-0. עדיין המשחק מתאפיין בהרבה עיבודים ועם התקפות שעדיין לא באות לידי ביטוי. יש שם דקות פתיחה, אתה יודע, קצת לחץ של משחק ראשון. לחץ, התרגשות, התרגשות, הכל מובן. שחקנים שעדיין לא בתוך המשחק עוד נבחנים, כמו שאומרים, אבל הם כבר לא נבחנים, הם כבר שחקנים קבועים והם מצפים מהם לקצת יותר, לתרום לרמה של הקבוצות. בדש מחזיר את זה אחורה לבאצ'ו. כאן מאוד הכדורים האלה. אלפרד לא יגיע. עכשיו הופך את זה לעברו של אלפרד. רבידי לבורר. רוני נאור מתערב. ביטון משחרר את הלחץ. עמוד יאו עכשיו, יש לו שטח ללכת, אף אחד לא לוחץ אותו. עדש עושה את התנועה, אבל המסירה שקופה מדי ומאוד לא מדויקת. אין לגובה, אמרתי לך, חבל על כל הניסיונות האלה שמסירות בגובה, אין להם סיכוי. היתרון של חדרה במרכז הגנה במשחק הגובה הוא ברור, ואסור לשחק כדורים גבוהים. צריכים לשחק איתם על הארץ. הנה הראל שלום, הולך על בעיטה. לא ככה. חלשלושה בקושי מגיע לידיים של לבקוביץ'. הראל שלום, אחד משחקני הבית של המועדון, מחפש גול ראשון בליגת העל. לא השכיל להפקיע ב-18 המשחקים בהם הוא שותף בעונה שעברה. יש שם טענה לקהל הירושלמי, אבל בינתיים המשחק נמשך. מה קרה? למה הוציא את הכדור? זהו קליימן שטום. האם הוא עשה איזושהי אווירה מלוכלכת? שום דבר לא היה פה. לא היה פה כלום, ואני לא מבין למה הוא עצר את המשחק. Thank you.
דוגי מנסה להשתלט ולא מצליח, אז אלפרד מוריד את זה לבורר. כן, הקהל הירושלמי התלבש על המגן השמאלי של הפועל חדרה. שטורם, קלמנט שטורם הסלובני בין ה-28. הפועל חדרה היא הקבוצה הראשונה בחייו מחוץ לארצו. גם הוא הרשים אותנו בקביעת אותו, בעיקר בפן ההתקפי. בינתיים, הפועל ירושלים עם הראל שלום. מה הכדור הזה אמור היה לעשות? לא הבנתי. אדלי שולח כדור ארוך. יאו, יוצא קדימה. נשאיר את זה לבדש. בדש מול סמי בורארד, לגוני נאור, שוב בדש בנגיעה. אבל הכדור בורח שם לביטון שמנסה שוב לחלץ אותו מבורארד ולא מצליח. חדידה. שחקן הרכש שהגיע מהפועל חיפה, ראינו אותו גם מפקיע מול הפועל חיפה בגביע הטוטו. שחקן טוב חדידה. כן. אולי בחדרה הוא יקבל יותר פיתוי וגם יותר קרדיט. ביטון עכשיו נכנס טוב באמצע בין הבלמים של חדרה, אבל איפול מצליח להרחיק, אבל לא מספיק חזק. מה יעשה בוטקה? לבדש. בדש לשלום. שוב בוטקה באחד על אחד מול דיה לבבידי. מה יעשה הקונגולזי של הפועל ירושלים? עושה כדור רע להראל שלום. כדור רע מאוד. או שהגיע אליו. שלום לנידם, נידם מריץ יפה את בוטקה, אבל איפול מנצח אותו במאבק הזה, לא הרחיק טוב. שוב נידם לבדש, שניים לוחצים אותו, אבל הוא מצליח לשחרר יפה לבוטקה. בצד ימין יש שחקן פנוי, אבל בוטקה לא מגיע לאופק ביטון, והתקפה של הפועל ירושלים מסתיימת בלוחלו. שש פעמים נפגשו שתי הקבוצות בליגת העל. ברוב המקרים חדרה מנצחת. שלושה ניצחונות לחדרה, שתי תוצאות תיקו וניצחון בודד להפועל ירושלים. זלקה עם הכדור, מחפש את סטיבן אלפרד. אלפרד בועט בשחקן במקום בכדור. אליגרי של הפועל חדרה. הגיע
במהלך העונה שעברה בינואר בליגה הבלרוסית. כבש שני שערים ב-12 משחקים. ממשיך לעוד עונה. שלום. אלמוד. גוני נאור. ממש משחק עכשיו את הבלם השלישי, הפועל ירושלים, ממש משחק עכשיו עם שלושה בלמים, שלמה. לא, הוא זז קדימה לקישור, הוא עכשיו, במומנט הזה, הוא היה יותר מאחור. אבל אתה רואה, הוא זז קדימה, בשעת הצורך הוא יורד לבלם, במהלך המשחק, וזה התרקיד שלו בכל המשחקים בעונה שעברה, ככה הוא שיחק. בשעת הצורך הוא יורד לבלם, הוא משחק בקישור, הוא הולך קדימה, הוא חכם, הוא יודע מתי לשחק קדימה ומתי ללך תחרונת, לעמדות בלם. גם הקפטן של הקבוצה, והוא גם שחקן אולי של המאמן בתוך המגרש. אתה יודע, לכל מאמן יש את השחקן שהוא נותן לו את הקרדיט. הנה, הנה בוטקה יכול להפקיע את הראשון שלו בישראל. הצפיע. וזה בדיוק מה שהוא עושה. נא להכיר, ג'ורדן בוטקה. 1-0 הפועל ירושלים. הוא נתן פה חתיכת בומבה. של לבקוביץ' לא היה שום סיכוי לעצור. כן, לבביבי פה עשה טעות בסגירה, הוא לא סגר נכון. לבוטקה מהעמדה שלו מצד שמאל, הוא מגיע והוא מניף את הרגל בביתה חזקה לפינה הקרובה. יש ללבקוביץ' פה חלק בשער הזה, חושב שהוא צריך. גם לבביבי לא סגר טוב. אז אמרתי שלבביבי לא סגר, ולבקוביץ' סופג שער בפינה הקרובה שלו, אני חושב שהוא היה חייב להגיב טוב יותר. עוצמה אדירה, אבל בביתה... אבל פתיחה המאממת לשחקן חדש שמגיע לקבוצה במשחק בכורה. כבר להפקיע שער, אני חושב שזה דבר גדול מבחינת העתיד שלו, מבחינת הביטחון שלו להמשך הדרך. והפועל ירושלים היא קצת טובה יותר במשחק הזה. ראינו הסדר שלה במשחק, הנעת הכדור, היא יותר בטוחה במשחק, והיא מובילה בצדק גמור פה. מה, והבחור הזה... הפקיע בפעם האחרונה לפני שנתיים וחצי. אתה מבין? בליגה הבלגית. כי בעונה שעברה בליגה ההולנדית הוא לא הפקיע. וגם בעונת 2021 הוא לא הפקיע. הגול האחרון שלו בעונת 19-20 בינואר 2020. מאז הוא לא הפקיע. אז הנה. למרות שכמה כדורים ברחו לו בדקות הראשונות, במהלך המשמעותי הראשון הוא הראה לנו שיש לו, יכולות של חלוץ אמיתי. דקה 20, שלב מוקדם של המשחק, יתרון נהדר להפועל ירושלים, עם שאלה גדולה אם היא תוכל להבקיע עוד שער, לא לרדת להגנה, לא להסתגר, לחפש הלאה את השער השני. שהעזר הזה מקונגו שייך כרגע לגנט, העונה שעברה היא השאילה אותו לפורטונה סיטאר, הוא אפילו שיחק נגד ערן זהבי בעונה שעברה, זהבי גם הפקיע ב-5-0 של פס ומול סיטאר במרץ האחרון, והנה אחרי כמה חודשים גם זהבי וגם הוא באותה ליגה בישראל. בדש, עם הכיף, איזה יופי, מריץ את יאו, ותראה כמה יאו עוצמתי, יהיה פה כרטיס צהוב לשטורם. והקהל שם גומר לו את החיים גובר. הוא צריך להתחיל לשמור על עצמו. איזה יופי, בדש עם הכיף, ותראה כמה מהיר יאו המגן. תראה את השליטה של בדש, תראה את מה שהוא עושה לו. זה מן הכל. אין על היכולת שלו, הבחור הזה מדהים, מדהים. אתה יודע מה, קהל משלם כסף לקנות כרטיס בשביל לראות שחקנים כאלה. חבל שהם מעטים מאוד בכדורגל שלנו. קלמן שטום, כן, מסכים איתך. יש לו באמת... יכולות אדירות. אדירות. כיף לראות אותו. הטיפול שלו בכדור מושלם. אנחנו
אנחנו יודעים עד כמה היה קשה להפועל ירושלים להפקיע בעונה שעברה. הם במחזור שמיני רק הפקיעו את השער הראשון. הם לקחו, ניצחו את מכבי תל אביב בגביע הטוטו, הם היו מצוינים. ובאו לליגה, נדה, שמונה משחקים לא הפקיעו שער אפילו. והיום לקח להם 20 דקות להפקיע את הגול. היום 20 דקות הפקיעו. אני אמרתי לך שיש להם חומר מצוין, גם הרבה שחקנים, שהיום יש להם סגל נהדר, שגם הרבה שחקנים מצוינים יותר בצד. בוא נראה את טוגי עכשיו. גם בדש מסר את הכדור הזה פנימה. שוב בדש. תראה איפה הוא עובר. הוא רוקד עם הכדור. זה מה שהוא עושה שם, מה שהוא רוצה. דוגי מאבד שם לבורארד, ושוב בדש כמעט חוטף. סיסי שולח את זה לאלפרד, הוא חייב עזרה, הנה בורארד מגיע, ומיד שולח כדור נהדר לדיה לבבידי. לבבידי משתלט יפה ומקפיץ אותו לעבר פדידה, אבל פאצ'ו מגיע לסגור. אופק ביטון מרחיק, אולסק, לא מדויק, והכדור יישאר של הפועל ירושלים. דקה 25, כאן במושבה, זה האיש שמעלה את הירושלמים ליתרון עם שער יוצא מן הכלל בדקה 20. שוב הראל שלום, מחפש את טוגי, טוגי משתלט יפה, עם החזה מוריד את זה לבדש. מה, אני אוהב חלוצים עם נגוף כזה. בדש יברח שמאלה ועיבד, בדש יברח שמאלה ועיבד, לידיים של לבקוביץ', אבל גיא בדש פתח טוב את המשחק, פתח טוב את העונה. הוא בועט עם רגל שמאל יותר טוב, הוא משחק מצד ימין, ואז קל לו, שהוא נכנס פנימה לבעוט עם רגל שמאל השאר. אבל אתה יודע, גם טוגי, גם בוטקה, זה שני שחקנים עם בני גוף, הם מעלים את הגובה של הקבוצה הזאת. בפועל שלהם את הקבוצה נמוכה מאוד. זה שני שחקנים כאלה, זה שני טרנים. אתה לא יכול לשחקים קטנים כאלה. ראית עם הגוף פה, כמה שחשוב מאוד שיש לך כאלה שחקנים שיכולים עם הגוף להשתמש גם. וזה יתרון גדול מאוד, ואני חושב שמעכשיו, אני לא רוצה עוד להביע את דעתי סופית, אבל נראה שהם פגעו פה עם שני שחקנים הרבה יותר טובים בהתקפה, מה שהיה להם בשנה שעברה. אוי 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 אין נבדל, הכדור אצל אופק ביטון שמשתלט עליו, הוריד אותו לבוטקה. בוני נאור לבדש, ובורארד חוטף את הכדור ומריץ קדימה את סער פדידה. מעט מדי שחקנים של חדרה בהתקפה הזו. פדידה מרים ראש, מחכה להצטרפות, אין שם אף אחד, מה הוא יכול לעשות? אין הצטרפות, כמו שאתה אומר. התקפה של חדרה מאוד דלילה. היא כמעט ולא קיימת במשחק היום, התקפה שלה. אדלי עוד לא נפל פעם אחד, עוד לא נבטא ביתה רצינית לשער של הפועל ירושלים, וכמעט ואין התקפה להפועל חדרה היום. הזכרת את ההתקפה של הפועל ירושלים העונה שעברה. וויליאם אגדה עבר ל-MLS והוא מבקיע גולים נהדרים מאז שהוא הגיע לשם. בסדר. בוטקה עם הכדור, הרבה ביטחון בעקבות השער שהוא הבקיע. הוא בא יותר לקבל את הכדור. עידו לוי מרים ראש ונותן לזלקה במרכז המגרש. זלקה לבורארד, אלפרד מחזיר לבורארד. שוב אלפרד, לאט מדי, אז טוגי מוריד את זה לאופק ביטון. ביטון מחזיר את זה לוויליאם טוגי, המושאל ממכלן הבלגית. טוגי, האם יעשה מה שבוטקה עשה לפני כמה דקות? הוא רצה להשתחרר לביתה. יש לו תנועה יפה. אבל אתה יודע מה?
אני אומר לך עוד פעם, הם פגעו לא רע עם שני השחקנים האלה. ואני אומר לך עוד פעם, לפי דעתי, אני חושב שטוגי שחקן יותר טוב מבוטגה. אף על פי שבוטגה הפקיע, אבל אני רואה את טוגי מבחינת הטיפול שלו והמהירות שלו והזריזות, כתשע הוא הרבה יותר טוב, אף על פי שזה שלב מוקדם להגיד דבר כזה, אבל אני, מה שאני רואה עכשיו מבחינת היתרונות שיש לו במהירות, הכדור שהוא קודם לקח עם החזה והוריד והמסירות שלו, הוא הרבה יותר כן. שחקן כדורגל. הוא יותר שחקן תשע, כמו תשע, שאמרת, בוטקה יותר מגיע מהקו. הם צריכים להשלים אחד את השני, כן? לא צריכים להתחרות אחד את השני, רק כן. להשלים אחד את השני, ואז הפועל ירושלים תהנה מהם. ואתה יודע מה, גם יכול להיות שאני, אם אני הייתי מנסה לשחק עם שניהם כשני שחקני תשע במרכז, ולהביא את בדש לשחק ביניהם מלמטה יותר, שבדש יגע יותר בכדור. אני אוהב את בדש, שהוא השחקן לדעתי הטוב ביותר של הפועל ירושלים. אני רוצה לראות אותו שהוא משחק מתחת לשני חלוצים כאלה, והוא מזין להם את הכדורים, כי הוא במספרים של שערים הוא לא מספיק טוב. צריך לקחת כזה בדש, לנסות לשחק עם ארבע קשרים באמצע, לא שלושה, ובדש יהיה קשר ששחק בין החלוצים. בינתיים גוני נאור חוטף עוד כדור, נותן אותו לבדש. זה הולך ימינה, עכשיו. דוגמה, ראית עכשיו? נידם מסר לבדש, זה היה בדש עם הכדור, כן. המסירה הייתה של נידם כמובן. הפועל ירושלים בשליטה מוחלטת, כמעט מוחלטת. טובה יותר, שמה, אין מה, טובה יותר. מה קרה? עידו לוי שם נפגע בראשו, אז שילוח עוצר את המשחק לטובת טיפול בבלם של חדרה. ננצל את ההפוגה הזאת כדי להזמין אתכם לבחור שחקן מצטיין. יס פלנט, להרגיש יותר בקולנוע. אופל מוקה, less normal, more mocha. הקרש החדש והחריף שלכם, ספייסי מקצ'יקן, ויש גם דאבל. נוהגים רק מחצית? משלמים רק מחצית. עד 50% הנחה בביטוח המקיף לרכב, מנור המבטחים. הפסקת מים יזומה, אחת בכל מחצית. בכל זאת אנחנו בשלהי חודש אוגוסט. אבל תראה, בפגרה בפועל ירושלים כנראה לא רק עבדו על היכולת של השחקנים, שלמה. אני רוצה שתעיף מבט לעבר השליטה בכדור של האיש הזה, זיו אריה, שמעביר הוראות לשחקנים שלו. מה אתה אומר על זה? מה אתה אומר על זה? אני אמרתי לך בראשית דבריי שעצם העובדה שהנהלת הפועל ירושלים, הנהלת הפועל ירושלים מאמינה במאמן ונותנת לו בעונה רביעית, זה אומר הכל. זה אומר שהם מאמינים במאמן, המאמן עושה עבודה טובה. ואני חושב שאני ראיתי, אני רואה את עכשיו את הפועל שלנו במשחק השני שלה, ובשני המשחקים היא נראית יותר טוב מהיריבות שלה. זו הייתה מטרת המשורר, כמו שאומרים, לשפר את הקבוצה, להראות יכולות טובות יותר בעונה הזו. זיו אריה דיבר על זה בסוף העונה, כשהוא סיכם את השנה, הוא אמר, אני משוכנע שהעונה הזו תהיה טובה יותר. ואני בטוח שהפועל שלהם השנה גם תנצח את ביתר ירושלים. זה לא קרה הרבה שנים. לא קרה, וזה יקרה השנה. עם קבוצה הרבה יותר טובה, עם קבוצה הרבה יותר מאורגנת, עם ניהול הרבה יותר נכון. ואני חושב שהמודל הזה של קהל אוהדים, שהוא בעלים של הקבוצה, פנטסטי. הלוואי וזה היה קורה בהרבה קבוצות בארץ. אף על פי שלדעתי, אתה יודע, מה שהיה צריך להיות, שמפעלים גדולים היו צריכים לאמץ את קבוצות הכדורגל, ושזה לא ייפול על בעלים אחד. יש מספיק מפעלים היום, יצרניות גדולות מאוד, קח את אוסם, קח את נובה, קח את שטראוס, מה קרה? מה יש? מה קרה? למה? הגאון של אחים אופר יכול להיות שם שותף באתלטיקו מדריד? למה להשקיע שם? למה הוא לא השקיע פה באחד הקבוצות בארץ? מה קרה? המדינה נעשתה לו רע? ים המלח נתנו לו מתנה, כי ים המלח נתנו לו. לא, למה הוא, אתה מבין, הלך האתלטיקו, למה לא לקחת את קבוצה בארץ? רצה, כן, למה? מה רצה? מה רצה? רצה ליהנות מהכדורגל שהוא רואה בסוף שבוע. רצה ליהנות מהכדורגל. לך תדע, שלמה, אולי עכשיו מישהו ישמע את הקריאה שלך. כן, מה קרה? מה יש? כמה מיליונים הם מרוויחים?
כל הזמן עליות מחירים, עליות מחירים. מה הם עושים כל הכסף הזה לכל המחול? שישקיעו קצת בציבור, שיקנו קצת לכדורגל, מה קרה? שלמה בקריאה נרגשת. בואו לכדורגל הישראלי. מה, לא קיבלו מספיק מהמדינה? כל האלה, הגדולים האלה במדינה. כל הקונצרנרים הגדולים. קיבלו, קיבלו. בואו נראה מה חדרה והפועל ירושלים נותנות לנו. אולסק עם כדור טוב לפדידה. פדידה עכשיו לבורארד. הוא יכול גם להיים מהטווחים האלה. חדרה עם שטורם שמוריד את זה טוב. עוד הבא לעבר אלפרד. פעם ראשונה שחדרה מחפשת את החלוץ הגבוה שלה בהקבעה. בוא נראה, אנחנו רואים את חדרה בהתקפה. סוף סוף. סוף סוף. עוד הקבעה של שטורם. כדור לא רע לעבר לבבידי. לוי, פאצ'ו עולה, בורארד יחד איתו, והכדור הזה נשאר בתחומי המגרש. עדיין ההתקפה של חדרה, עידו לוי שם, אבל בוטקה כובש השער, לוקח לו את זה, כן, יש שם עבירה. כדור של הפועל ירושלים, גם הגיחה הזאת של חדרה מסתיימת בלא כלום. קצת יותר מ-10 דקות לסיום המחצית הראשונה. התחיל ככה בצלתיים, אבל לאט לאט זה קצת משתפר. הגול בוודאי עשה לנו טוב. בוודאי עשה טוב להפועל ירושלים, שמרגישה קצת יותר משוחררת. בוטקה החליף צדדים עכשיו עם בדה שעבר שמאלה, בוטקה בצד ימין. חוץ יישאר של ירושלים, אפשר לראות שהיא לא ממהרת לשום מקום. הזמן של יאו להחליף לכדור שהוא יותר אוהב. זלקה. שבא לשחק עכשיו, אתה רואה, הוא החליף עם טוגי, הוא החליף עם בוטקה, סליחה, הוא בוטקה לשחק ימינה, בדו שמשחק מצד שמאל. נאור משחרר את זה טוב לשלום. בדש. נכון שהוא נותן לבדש את הכדור. ביטון, מחזיר לבדש, מרים ראש, מנסה להגביע אבל נבלם. פדידה עכשיו, אולי אפילו כרטיס צהוב. מה זה? איך הוא לא שרק פה עבירה? שרק, הוציא לו צהוב גם שלמה. צהוב לקפטן של הפועל ירושלים, צהוב מוצדק. צהוב אותו עם היד בגרון. עם הידיים, הוא בכלל לא הלך על הכדור. בגרון הוא הצהוב. כן, כן, הנה, זה השופט הגיב מהר. כן. שלושה מוצבים יש לנו, זה הראשון של ירושלים, גוני נאור. שטורם וזלקה כבר הוצבו בשלב מוקדם יותר שחקני חדרה. פדידה עם הכדור. לא ככה. יומרנית משהו, רחוק. לא מוצא את המסגרת. אולי אפילו האיום הראשון של חדרה לעבר השער של אדלי. אתה קורא לזה איום, אה? איום צ'יק. בשביל הסטטיסטיקה, לא יותר מזה. על הספסל של הפועל חדרה הערב, גלעד אברמוב ששיחק דווקא בהרכב הראשון בכל המשחקים, מה אני יודע. כן, כי הם הביאו את אולסק, לפי דעתי אברמוב שחקן טוב עם אולסק, לא יודע למה מביאים על חשבון שחקן צעיר שחש. שחי בחדרה, גדל בחדרה, אמנם הוא לא שחי בחדרה בגיל הצעיר, אבל תן לו את האפשרות, הוא בחמת אותו, הוא היה מצוין, מה אתה מביא את אולסק שלא הצליח בשנים האחרונות פה? בוא נראה את ביטון, אוי, איזו מסירה רעה לעבר טוגי. סיסה שם, בולם אותו. הפועל ירושלים עם קצת יותר ריכוז הייתה יכולה לייצר פה מצב מסוכן. עידו לוי. זהו פיליפי פול,
באמת נגעת בבעיה כאובה מאוד. זה שגלעד אברמוב, שהוא ילד מוכשר, והוא קיבל הזדמנויות, היה בסדר גמור, תן לו להמשיך לשחק. אתה מביא את אולסק, שבכל הקבוצות האחרונות שהיה פה בארץ הוא היה כישלון, מביאים אותו עם כל הכישלונות האלה, נותנים לו את קבוצת הרכב לפני אברמוב. אולי בחדרה מקווים שאולסק יהיה אולסק שהיה במכבי נתניה, כי שם הוא באמת היה טוב, אבל באמת, כמו שאתה אומר, במכבי פתח תקווה ובביתר היה פחות מוצלח. במכבי פתח תקווה ישב על הספסל בכלל לא שחק. נכון. גם בנתניה, כמו שאתה אומר, רק בעונה הראשונה שלו בנתניה. גם אחר כך הוא איבד מקומו בנתניה. היו לו שנתיים. הוא דיגה עם נתניה מהליגה הלאומית. הוא היה אחד השחקנים המובילים שם. כן, הוא בשנתיים האחרונות פחות טוב, אבל בחדרה מקווים שהוא כן ייראה טוב. אגב, זה לא סותר. אברמוב יכול לשחק גם עם אולסה. אתה יודע, זה לא אחד על חשבון השני, אבל... אז מה, הוא לא יכול להוציא את זה, זה נקרא, והוא לא יכול להוציא את ההולנדי. בלגי. סליחה, בלגי. בואו נראה את בוטקה, מול שטורם. עדיין ג'ורדן בוטקה. יאו לביטון, לנידם כמובן. בוטקה מאבד לזלקה. אולסק, שוב זלקה, מנסה לעבור שם את אופק פיתון ולא מצליח, הכדור אצל בדש. אופסיידים הוא מוסר. אז לכן הוא לא מוסר, בדש רואה את מה שאתה רואה, ועכשיו הוא מוסר מצוין לביטון. ביטון צריך להחזיר את זה לאמצע, על סף הרחבה, שחקנים חופשיים, הנה גוני נאור. הדר המצופפת, וכשאתה לא פועל מהר במקום הזה, המומנטום הולך לאיבוד והכדור הולך לאיבוד, שלמה. כל ירושלים בפעולה האחרונה צריכה להיות הרבה יותר מהירה והחלטית. זה נאור היה איתי מאוד עם הכדור עכשיו. 5 דקות לסיום המחצית הראשונה. אנחנו כבר בדקה 40. כן, ככה זה כשנהנים, שלמה. ככה זה כשנהנים. זה כדור לעבר בדש, לא פשוט. רבידי מרחיק. ביטון. שני כיוון לעבר אילוז'יאו, המגן מחוף השנהב. גם החלוץ החדש, טוגי, מגיע מחוף השנהב. והנה המסירה הזאת לעבר אופק ביטון. ביטון עם הרוחב! לא, למי אתה פותח? נידה מפספס את זה. בוטקה. איזה יופי. איזה דאבל פס. תפס אותו. תפס אותו, אבל השופט בצדק נותן את היתרון, כי הכדור עדיין בשליטה של שחקני ירושלים. עכשיו נידה מבית. על שיתוף פעולה נהדר שם בין יאו לבוטקה. בינתיים חדרה, עם דיאלה בבידי. סטיבן אלפרד, יודע לשחק עם הגב, אבל הוא חייב עזרה. שוב לבבידי. יופי של דקות יש לנו עכשיו. שתי הקבוצות משחקות כדורגל חיובי. סמי בורר, למגן השמאלי, שטורם. שטורם מקביה, קצר מדי. אותה קהל לא מגיע הפעם. אבל זה בכל זאת יישאר של ירושלים. הרבה זמן, הרבה דקות שבדס משחק מהגף השמאלי. ובוטקה וישחק בשדה הימני. אופק ביטון כאן עם כדור הרוחב שנדב נידה מפספס. ההגנה של חדרה הרחיקה. נידם גם יכול לעזור מאוד העונה לפועל ירושלים. יש להם סגל יותר טוב. יש להם סגל מצוין. אם הוא ידע לשלב בין השחקנים הצעירים לוותיקים יותר, אני חושב שפה יש להם יהיה למה לדבר העונה. נועם אלמוד עם הכדור. שאלו את זיו אריה, מה אתה רוצה העונה הזאת? הוא אמר דבר פשוט, לא להיות במקומות שהוא היה בשנה שעברה, זה הכל. ואומר, להימנע מקרבות מאבק עד סיום העונה, להבטיח את ההישארות כבר בשלב מוקדם,
ואני חושב שאם הם ישחקו כדורים כזה כמו שהם מנסים לשחק עכשיו פה במחצית הראשונה, נפצע, נפצע. יאו נפגע שם בידו, השופט אומר להמשיך. הקהל של הפועל שלהם לא אוהב שהפועל חדרה לא עצרו את המשחק. לא, אני חושב שהם בעיקר כועסים על הכוון שלא סימן לשופט לעבירה. זיו אריה לא אהב את הפעולה האחרונה. אני חושב שהייתה שם עבירה. לא יודע. המגע שם בין עידו לוי ליאו, אבל לא בטוח שהייתה שם עבירה. בכל מקרה, יאו מתאושש. היה משחק מחודש. תכף נראה כמה דקות הוא מוסיף פה למחצית הזאת, דקותיים על המים. משחק שתייה. בטוח. יורי שתי דקות, אולי שלוש דקות. גג. עבירה נוספת שם של איפול על אופק ביטון. ביטון בין ה-22 גם ממשיך לעונה שנייה בפועל ירושלים אחרי שהצטרף אליה בינואר בהשאלה מהפועל תל אביב. בדש, אני חושב שהוא יותר אפקטיבי באגף הימני כשהוא נכנס עם הרגל החזקה פנימה ובועט לשער. שתי דקות. גם רובן יותר מסוכן על קו ימין, לא שלמה? בטח. טוגי מוריד את זה ליאו. אני מאוד אוהב את טוגי, אני רוצה להגיד לך כבר מעכשיו. כן. אוהב את המהירות שלו, הוא יודע למסור את הכדור שצריך. חטף שם כניסה לא נעימה לרגל, הפועל חדרה משחקת חזק. הפועל חדרה... כניסה, כניסה מאחור, ששבה צהוב. לסיום המחצית הראשונה כאן בין הפועל ירושלים להפועל חדרה. נועם מלמוד, נידם שממשיך אותו להראל שלום. הוא ארוך של אדלי אולסק, איכשהו שם פדידה מנסה למסור, אבל הדגל למפתל עולה. הפועל חדרה כנראה נרד להפסקה כשהיא בפיגור של צ'אר. הם צריכים להשתפר אם הם רוצים לחזור הביתה עם נקודות. כן, בהחלט. לא אימו על השאר בכלל. אני חושב שהפועל חדרה לא הגיע היום למשחק. היא פחות טובה ממה שראיתי אותה בשלושה משחקים בגביע הטוטו ששידרתי אותם. ואני חושב שהחלק ההתקפי כמעט ולא פעיל בכלל. אין היום התקפה להפועל חדרה, והשער הזה הוא לא מקרי. בסך הכל ירושלים הייתה טובה יותר, זכאי פה להוביל לפחות 1-0, זה לא איש, יותר. זה האיש שכבש את השער. אבל זה האיש שכבש את השער בהופעת בכורה שלא יכולה להיות טובה יותר. משחק ראשון בקבוצה חדשה וכבר להפקיע, אחרי שאתה אומר שבשנתיים האחרונות הוא בכלל לא יצטרך להפקיע שום שער. כן? אז אני חושב ש... הוא עושה את זה פה. זה סיפתח נהדר בשבילו. לגמרי. ולפועל ירושלים. מיד המחצית השנייה יוצאת לדרך, ואני רואה שעם חילופים בכל קבוצה, עמית תעדכן אותנו.
כן, אז בחדרה אסף נימני, אולי האיש הכי לא מרוצה מהמחצית הראשונה, הוא מכניס עכשיו את גוטליב במקום אלפרד, על מנת לחזק את הגישור ולשלוט במשחק, להגיע למצבי הפקעה, מה שכמעט ולא ראינו מהם במחצית הראשונה. מהצד השני הפועל ירושלים, זוויות רצון גדולה מהשאר של ג'ורדן בוטקה, הוחלט להחליף אותו באיתי זאדה, כיוון שהוא עדיין לא בכושר למשחק מלא, לא היה אמור להיות בכלל בסגל המשחק הזה, בכל זאת קיבל את הקרדיט וגם הוכיח. הוכיח בגדול, תודה רבה עמית. אז איתי זאדה, המוכשר והצעיר ועוד שחקן תוצרת בית מקומית של הפועל ירושלים, נכנס לשדה המשחק. את החלוץ שנכנס בהפועל חדרה, ניב גוטליב, ראינו, והוא היה לא רע בכלל בגביע הטוטו, שחקן צעיר שהגיע מרעננה. הוא מחליף את אלפרד, לא יודע אם אלפרד היה בעיה של חדרה, אבל זה מה שמחליט אסף נימני. המחצית השנייה יצאה לדרך. אני מצפה ממאמן צעיר, ברגע שקבוצה שלך בפיגור, אל תצחיל לו חלוץ בחלוץ. תחזק את ההתקפה, תשאיר חלוץ, תכניס עוד חלוץ. מה עוד שאלפרד היה לא רע? אלפרד, זה לא שהוא, בוא, אני לא רוצה לשפוט אלפרד, למה הוא לא עשה הרבה. לא עשה הרבה, אבל בסדר. גוטליב צריך להיות במשחק, כי הוא הוכיח משחק עומק, והוא מטריד את ההגנה, והוא בהחלט יכול לעבוד סכנה להגנה של הפועל ירושלים, אבל זה לא נקרא לחזק את ההתקפה שלך. בוא נראה. תוותר על בלם, אני הייתי רוצה לראות עכשיו, תוציא בלם, ואז תכניס את השחקן הזה. אבל לא להמשיך לשחק עם הגנה מהאוטובוס מאחורנית, ולהוציא חלוץ בחלוץ. אולסק חייב קבל צהוב על העבירה הזאת, על נדב נידם, וזה בדיוק מה ששילוח עושה. אולסק המוצב השלישי של הפועל חדרה, תראה איזה כניסה, תראה איזה כניסה. זה כניסה, זה גובל ביד האדום אפילו, הייתי אומר, כניסה כזאת, עולה בשני הרגליים, הולך קדימה. ויש שופטים ויש מגרשים שמקבלים על הכניסה הזאת, מקבלים אדום גם. אתה היית עדין מאוד. בדש שקט שלו עם הכדור, טענו לראות אותו, טענו גולי נאור מחזיר לו, ובדש כבר ממהר לנידם. לא יודע, חלוקת כדורים שלו, איזה קלילות, איזה טכניקה, אפילו במסירה הפשוטה, אתה רואה, כדור מדויק מגיע לזכת שורת קדימה, הוא מקבל את הכדור קדימה, שהוא עומד על המקום מקבל לגוף. עד שיתפלו בהראל שלום, אנחנו שוב נזמין אתכם לבחור שחקן מצטיין, שוברים עד כאן. It doesn't matter who you are, you should have the opportunity to explore it. Timberland, all for nature, nature for all. לונן, have fun. סיקס שלוש, הקרוסובר העירוני של מאזדה, לתקופה הכי יפה בחיים. צריכים הלוואה לרכב? עד 300 אלף שקלים. מימון ישיר. כן, התנגשות ראשים לא נעימה שם בין אולסק והראל שלום, אבל מיד הוא יחזור. הופה! פאצ'ו לא היה מרוכז כשמסרו לו את הכדור. אדלי. בין כדור ארוך לעבר טוגי. דוידי מגיע. פורע.
בארט שולח כדור לעבר פדידה וגוטליב, שטורם נוגח, אבל שלום מרחיק את זה. שלום במערך הזה בהגנה הוא סכן החלש ביותר של הפועל ירושלים, גם מחצית השנה הוא היה חלש, גם עכשיו טעות קשה מאוד, הוא לא צריך למסור כזה כדור החוצה. בסך הכל בעמדה הזאת שמה הצעת חוץ לא חוקית, אומר השופט שילוח לשטום. הלך הזה לא נחשב בכלל, הביתה הזאת. סיסה בינתיים מחזיר את זה ללבקוביץ'. לבקוביץ' ללבבידי. אולסק. משנה כיוון לשטום. סמי בורארט שעובר, וזה לא קל לעבור את בצ'ו, אבל המסירה לא מגיעה לכתובת. ביטון גם לא מדויק. עידו לוי לשטום. שטום מקפיא את זה לעבר גוטליב. זו הרחקה נוראית לבבידי. פאול. מתחכם וגם מוסיף חטא על פשע כשעושה עבירה על זאדה. לבבידי קיבל מתנה שהוא היה צריך לעשות ממנה משהו הרבה יותר טוב ממה שיצא לו עכשיו. איזה שאלה. הוא יצא לקחת עם הפס פנימה, להיכנס פנימה עם הכדור, ואז הוא היה מגיע מול השוער בשביל לעשות גול גם. איתי זאדה בן ה-19. טף בעשרה משחקים כמחליף בעונה שעברה, ועכשיו גוטליב. אוי, איזה שער עצמי! אוי, איזה שער עצמי נוראי של בצ' של נידם. נדב נידם. פשוט בועט וולה לשער הלא נכון. רצה להרחיק ויצא לו הפוך. זה קורה, אבל זה לא נעים. הפועל חדרה משום מקום חוזרת למשחק הזה עם 1-1. זה מתנה. הנה גוטליב שעלה מהספסל, מנסה למצוא את זלקה, מוצא דווקא את נידם. איזה רגע אומלל לקשר של הפועל ירושלים. 1-1 כאן במושבה. ראית משום דבר לא, מכלום, אפילו לא מהתקפה של הפועל חדרה. 1-1. פועל חדרה חזרו למשחק, בוא נראה. עשתה פה מעשה שלא קורה כל יום. בלי לבעוט למסגרת אף פעם, היא צריכה להבקיע. כן, אבל מרגע שגוטליב הזה נכנס למשחק, ראינו התעוררות קצת במשחק ההתקפה של הפועל חדרה, יש התעוררות. גוטליב הזה הוא עשה התעוררות, הוא גם נתן את הכדור הזה לגול. הוא הגיע לנידם בשביל הגול. גוטליב, כן? לא מנע מרענן הירידת ליגה בעונה שעברה, אבל הפועל חדרה החליטו ללכת עליו. הוא היה טוב גם במשחקי גביע טוטו. אגב, גם בגביע טוטו נגד סכנין הוא בישל לגיא מלמד גול עצמי, אתה זוכר? הוא מבשל השערים העצמיים של הכדורגל הישראלי. בינתיים כן, שני שערים, אתה צודק. אבל מה שחשוב יותר מבחינתה של חדרה, שהיא עולה על הלוח עם השער המשווה הזה. הולך לשלוף עוד כרטיס, הפעם ליאו, המגן הימני של הפועל ירושלים. בוא נראה מה יאו עושה. הגיע באיחור לתיקול הזה
מול ניקו אולסק. שילוח אומר צהוב. בינתיים השחקן המתקיף עושה את העבירה, ועכשיו גם אלמוד נכנס שם בגוטלי, והעסק מתחמם, וזה מיותר כל כך. בשביל מה זה טוב? שלהם עוד לא התחיל לשחק את המחצית השנייה. אמרת בסוף המחצית הראשונה שעם כל הכבוד ליתרון שלהם זה רק 1-0. שביר ועוד איך. זלקה עכשיו אולי ישלים פה מהפך, אבל הביתה שלו לא מוצאת את המסגרת. אבל זה עוד איום. ועוד שלושה חברים שלו חיכו לכדור. זלקה העדיף ללכת לבד. הוא כועס על עצמו עכשיו שהוא לא שיתף את אחד החברים. אבל חדרה... ושוב זה מתחיל ממתנה של הפועל ירושלים. אבל חדרה טובה יותר במחצית השנייה. כאן זלקה במקום למסור לפדידה. 10 דקות של המחצית השנייה. חדרה טובה יותר. שוב שחקן פצוע על הדשא. זהו נועם מלמוד. אנחנו ננצל את הזמן. שחקן מצטיין. קחו את החלומות שלכם ברצינות. אל תשומר שחר. איזה כיף לחדש את הבית בסופר גריל של טמבור. אהבתי. ALG עושים את זה טוב יותר. ומשלמים תביעות הכי מהר לישראל. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. נציגות צנועה של אוהדי הפועל חדרה כאן במושבה. משחק חוץ עבורם כמובן. רוב מוחלט לאוהדי הפועל ירושלים ביציעים. המשחק הזה התאזן ואנחנו באחת אחת. לא הייתה פה החזרה לשוער, לא. הייתה פה מרחקה רעה. אבל סיסי רצה אולי גם כן לעשות שער עצמי, אני יודע. היית רוחק את הכדור. אם זה היה יותר קרוב. והוא מקפיד את הכדור מעל השוער לשער שלו ועושה פה 2-1 לפועל ירושלים. סמי בורארד על סף הרחבה של הפועל ירושלים. כדור אצל אופק ביטון. אורח יפה ביטון. פדידה יקבל צהוב על זה שהוא ניסה להפשיט אותו מחולצתו במהלך ההתקפה. מה פדידה חשב? שהוא לא ראה. הוא באמת. תראה את הזינוק הזה. תראה את הזינוק הזה עליו. מעולמות הרוגבי זה היה. ארבעה מוצבים כבר להפועל חדרה. שטום, אולסק, זלקה ופדידה. נאור עושה סיבוב יפה. אופק ביטון מקבל ממנו. מריץ קדימה את בדש. גוטליב. Thank you.
מי השחקן המצטיין? שעה של כדורגל במושבה. אולצק בחוץ. ספורטיקס, ביטוח לילדים שעושים ספורט, גם מתאים וגם נכון. חפשו ספורטיקס בגוגל. למי יש זמן לטפל לכם בהחזרי המס? ל-800 המומחים של תלפיות, הבית של כלכלת המשפחה. פומה פיוטשר, נעלי הכדורגל של המחר. פומה. בדיוק 60 דקות של כדורגל מאחורינו, הפועל חדרה עושה את החילוף השני שלה. שסיטבון מחליף את פולסק. אורן סיטבון, בן ה-19, עוד שחקן בית של הפועל חדרה. הפועל ירושלים כבר עברו, כמה עברו לארצות השנייה? דקה 60 עכשיו? כן, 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 רבע שעה. הפועל ירושלים עוד עשתה פעולה אחת התקפית טובה, כלום לא. זה כאילו קבוצה אחרת עלתה למגרש מאוד שנייה. מה ההסבר לזה? לא יכול להבין את זה, אני גם לא מבין. איך הוא לא מכניס את הילד, אני כל כך אוהב אותו. צלמן, אני כל כך אוהב אותו. זה שחקן שיכול לעשות שינוי גם בחלק ההתקפי. ההתקפה לא פועלת עכשיו. טרילים שופרסל. חושבים איכות, חושבים שופרסל. איזו הצלה! איתי זאדה עדיין לא הביא לידי ביטוי את היכולות שלו, ויש לו יכולות. אולי עכשיו טוגי יגיע לזה, הנה. אבקוביץ' יוצא מהשער, סוף סוף תזוזה בהתקפה. ניסיון התקיפי ראשון במחצית השנייה. זהו יאו. מדש. מול שטורם. זה דאבל סגירה. עובר אותו, עובר את שטורם. עכשיו בוארד, עדיין מדש. בוארד צם על הביד ושילוח שורק לעבירה. תפס לו את היד, תפס לו עם שתי הידיים את החולצה, הוריד אותו אל הדשא. החלטה נכונה של אביעד שילוח, אבל מה שיותר חשוב מבחינתה של ירושלים, שזה מצב מעניין ליד הרחבה של לבקוביץ', עד השמיקן יכול לסכן. בין השופט הרביעי לאנשי הספסד של ירושלים. בואו נראה את גיא בדש. שני שחקנים בחומה של לבקוביץ', ובדש יש שמאלית. האם הוא יבט או יקביע? הוא הולך על הגבעה. עוד יד ראש. כן. עוד הזדמנות לבחור שחקן, להצטיין, שוברים מתנת. סלט מדהים מתחיל בירקות טרילים שופרסל. חושבים איכות, חושבים שופרסל. איזו הצלה! עוברים למזגן ירוק של אלקטרה ומצילים את הכדור. פומה אולטרה, נעלי הכדורגל של המחר. פומה. תסתכלו לי בשוליים ותגידו לי שאני לא הכי טעימה שאתם מכירים. דומינוס פיצה! כולם התאוששו, אפשר להמשיך. גם סיטבון שותף במשחקי גביע הטוטו. מקבל דקות גם הערב
נימני. זלקה. ואיפול. דוד המוריד יפה עם החזה, והנגיעה האחרונה של שחקן חדרתי, דיאלה בבידי. אולי נראה בהמשך את הפרמיירה של תום ברקוביץ' בהפועל חדרה. הבן הצעיר של אייל גם נכנס כמחליף מול הפועל חיפה והרשים. נראה ניצוצות של ברקוביץ' אמיתי. אולי נראה אותו בהמשך. בינתיים הפועל ירושלים מנסה להגיע לשער של חדרה. היא תסתפק בכדור חוץ. מנסה להלהיב את השחקנים שלו, שנראים הרבה יותר טוב במחצית הזאת לעומת המחצית הראשונה. נראים יותר טוב, כן? אבל זה עוד לא מספיק. זה עוד לא מספיק. הדור הזה יישאר של חדרה. אני אמרתי לך, אני מצפה, עכשיו משחק בפועל ירושלים, חלוץ מרכזי אחד. אחד. דוגי, נכון? כן. למה רוצה להחזיק שלושה שחקנים שם אחורנית? למה? למה לא להוציא עכשיו בלב אחד ולהכניס עוד שחקן התקפה לחפש נצח את המשחק הזה? דומה לאייל. דומה מאוד לאייל. תום ברקוביץ' בן ה-19 הגיע להפועל חדרה. העונה שעברה היה בהפועל רמת גן. טוגי מול סיסה, ג'ונתן סיסה בדש. מסיקה לשחק, היא לא משחקת, היא לא מניעה את הכדור כמו שהיא ניסתה להניע במחצית הראשונה. הכדורים הארוכים האלה לא מתאים להפועל ירושלים, הכדורים הארוכים האלה. גם ברוב המקרים הם גם לא מדויקים, כך שהיא מאבדת את הכדורים והיא לא במשחק בכלל. לעבר השני, דיאלה בבידי וחמישה שחקנים שמחכים למסירה. הכדור יגיע מלבבידי לשטום, ממגן למגן. זה מראה שחדרה הרבה יותר התקפית. עידו לוי. כדור פוגע בדרך שם בנידם. די, מספיק. כבר כבשת גול לעצמי שלו להיום. לא צריך עוד אחד. חוץ מזה, אתה יודע, אני מצפה מנידם באמת קצת אולי גם לארגן את המשחק בקישור. הוא לא במשחק טוב היום. ממש לא. ממש לא במשחק טוב, נידם. הוא כמעט ולא נראה במשחק בכלל. עזוב הגול העצמי. זה יכול לקרות. אבל לא רואים ממנו כלום. כלום. הנה הוא עכשיו, חצי ראשון עוד היה סביר. בואו נראה. קצת יותר מ-20 דקות לסיום ההתמודדות. כרגע כל קבוצה הולכת הביתה עם נקודה אחת. בדיוק כמו בעונה שעברה, אגב בעונה שעברה שתיהן סיימו את המחזור הראשון ב-0-0. הפועל ירושלים עשתה את זה מול נוף הגליל. והפועל חדרה עשתה 0-0 יוקרתי עם מכבי חיפה לפני שנה במחזור הראשון. האם היא תיקח נקודה או יותר מהירושלמית השנייה, הפועל?
בואו נראה שוב את חדרה עם הזדמנות לכיבוש. והנה אדלי לוקח את הכדור הזה של סיטבון המחליף. מהלך יפה. כן. סוף סוף איום למסגרת של הפועל חדרה. חדרה ממשיכה להיות טובה יותר, ויותר זמת, יותר התקפית. סבנים לי, רץ על הקו כאילו שהוא משתתף במשחק. עוד חילוף של חדרה. חטיב נכנס במקום פדידה. זה החילוף שמיד יעשה נימני. מיד. Hot Summer Collection, Lee Cooper. Made to be different. ואז גיליתי שלמרות מה שאמרו, שילמתי ביוקר. גם מקררים לא קונים סתם. בודקים בעלה. פומה פיוטר, נעלי הכדורגל של המחר. פומה. מוביסל, רשת חנויות סלולר בפריסה ארצית. הכל הנייד במקום אחד. מאחריות. עוד פעם, חילוף של חלוץ עם חלוץ. יוצא פדידה, נס חטיב, זה חילופים של שום דבר, לא שום דבר וכלום לא. אפשר להכניס שחקן טרי במקום שחקן שיתעייף? לא, אני מתכוון שאתה לא משנה את צורת המשחק שלך. זה לא מספיק טוב, אתה היום עכשיו אתה במחצית הזאת טוב יותר. תחפש לשנות, לשים עוד חלוץ אחד, תכשיר את פדידה, תכניס את חטיב, תוציא את... אני הייתי מוציא את הבלם החדש, את... איך תקראו לו? איפול. לא איפול, איפול. כן. הייתי מוציא טיפול, הוא מיותר, לא צריך אותו, מעביר את עידון לוי לשחק בלם יחד עם סיסי. משחק ארבע בהגנה, מה קרה? מספיק ארבע בהגנה, לא צריך לשחק שלושה בלמים. העבירה של גוטליב, השחקן המתקיף. מוחמד חטיב מגיע אחרי עונה מצוינת בכפר קאסם מהליגה הלאומית. 12 שערים הוא כבש במדי כפר קאסם, היה באמת אחד השחקנים היותר טובים בקבוצה הזו. לפני כן הרבה שנים באחי נצרת, היה גם חלוץ מוביל שם. עכשיו הוא בפועל חדרה. אלטמן הולך להיכנס. תומר אלטמן. זלקה סוחט עבירה. מחצית שנייה לא טובה, שלמה, צריך להגיד את זה. רע מאוד. אין פה כדורגל טוב. אין כלום. פה ושם חצי ניסיון של פור חדרה, אבל פה ירושלים נעלמה לחלוטין במשחק. זו הקבוצה שהייתה טובה יותר במחצית הראשונה. איזה הבדלים, איזה פערים בין מחצית למחצית. זה לא ניתן להסבר אפילו. כדור חופשי שיקביע מנשה זלקה, דקה 74 במושבה, הרבה שחקנים של חדרה שם! יש פה עבירה על השוער. יש פה עבירה על אדלי. בתוך החמש אסור לגעת בשוער. כדור טוב של זלקה. יש שם מגע בין חטיב לשוער. יש גם התנצלות. הכל בסדר. לדעתי
הייתי רוצה את נידם. אני חושב שנידם יהיה השחקן שיצא. תכף ייכנס תומר אלטמן בהפועל ירושלים. כדור עמוד שזה פאול. ירושלים פשוט לא משחקת נכון, כל אחד מנסה להציל את המולדת עם מהלכים שלא מביאים לשום מקום. למזלם גם חדרה לא הרבה יותר טובה. רבע שעה נותרה, מי שתעשה פחות טעויות אולי תפתיע את יריבתה. בינתיים שתי הקבוצות עם יותר מדי איבודי כדור, ככה אי אפשר להבקיע שערים. עוד עבירה ועוד אפשרות לבחור את השחקן המצטיין, שוברים את נידם. תומר אלטמן במקום נידם. לא אומר השופט. תומר אלטמן בן ה-24, גדל במכבי תל אביב, אותו זיו אריה אימן בביתר תל אביב. ועכשיו, אחרי שאלטמן ניסה את כוחו בהפועל חיפה, ואפילו ברודה, בליגת המשנה בהולנד, בעונה שעברה, חוזר לישראל, מקווה להביא את היכולות שלו להפועל ירושלים. היו לו דקות טובות מאוד באשדוד, הוא שחקן קישור עם הרבה מאוד, שכל. הוא פועל עם הראש הרבה ובהחלט שחקן ראוי. פועל ירושלים עד עכשיו עשתה רק שני חילופים, פועל חדרה עשתה כבר שלושה. בינתיים אנחנו עם קרן לזכותה של הפועל חדרה, ויש לה נוקחים טובים, יש לה שם שחקנים הגנה. מאוד גבוהים. עידו וסיסה מאוד מסוכנים. אגב, קרן ראשונה במשחק, דקה 78. בכלל, לפועל ירושלים גם לא היו קרנות. קרן ראשונה בכלל במשחק, דקה 78. כדור יישאר של חדרה. הנה, רוב המרד סלמן נכנס למשחק. חדרה מתחילה לשחק על זמן. כמה זמן לוקח להוציא כדור חוץ, שלמה? כן, בשבילם זה משחק חוץ, נקודה זה בסדר. אבל הם מחצית שנייה, הם היו טובים יותר. שטום. אאוט. הוא נשאר של חדרה, סמוך לדגל הקרן. שוב המשחק שפתח את המחזור, הפועל חיפה מנצחת 2-0 את הפועל תל אביב. השנייה, תסתכל, זה משחק של קומדיה של טעויות, תאמין לי, איזה פערים, איזה הבדלים. אם יכולנו לראות קצת כדורגל במחצית הראשונה, במחצית שנייה לא רואים שום דבר, כלום לא, כלום, אבל כלום. תראה, כדורים בחוץ, בלי כתובת, בלי מחשבה. זה נראה רע מאוד, רע מאוד, עמיחי. לצערי הרב, אני לא יכול לסתור את דבריך, שלמה. הוא
אולי הילד שאתה כל כך רצית לראות בהרכב של זיו אריה יביא את הישועה לירושלים. ראינו כמה כישרון יש לו למחמוד סלמן, ראינו אותו, הוא היה גם חלק מהנבחרת נוער המופלאה שלנו שסיימה כסגנית אלופת אירופה. הנה החילוף של הפועל ירושלים, סלמן וסדריק, שחקן צעיר בן 18 שמיועד לקבוצת הנוער של הפועל ירושלים, נכנס גם הוא. רמינגטון, רמינגטון, רמינגטון! איזה טורבו בוסט! לעוצמה ומהירות, בהתאמה אישית לשיער שלך. פומה אולטרה, נעלי הכדורגל של המחר. פומה. דלתות פנדור, דלת הפנים המועדפת ביותר בישראל. שלושה חודשי ניסיון והחזר כספי מובטח. מזגני אופית, פי שלושה מכל מזגן שאתם מכירים. סדריק דון, עוד ילד מחוף השינה, ונכנס בהפועל ירושלים. יחד איתו נכנס גם אחמד סלמן, המוכשר כל כך, שחקן שגדל בהפועל ירושלים, ראינו אותו כבר בעונה שעברה, עוזר לה במאבקי התחתית, ראינו אותו בנבחרת הנוער הנהדרת של אופיר חיים בקיץ, עכשיו יש לו 10 דקות לנסות ולהביא את הניצחון לזיו אריה, שמוותר גם על טוגי וגם על אופק ביטון. טוגי היה לא רע חצי ראשון, נעלם לגמרי במחצית השנייה שלמה. יחד נכון. עם כל הפועל ירושלים, אני לא מאשים אותו. נכון. כל הקבוצה נעלמה. נפילה חדה מאוד ביכולת של הקבוצה של זיו אריה במחצית הזו. אני חושב שזאדה הלך לשחק 9, או שסלמן, אני לא רואה. זאדה עכשיו כרגע מתופקד יותר באמצע. באמצע זאדה. סלמן יותר מאחורי טיפה. בתפקיד של אופק בקישור קצת יותר. יש כבר צהוב. פאצ'ו שובח את בדש. צודק, בד לו על הרגל. בכל זאת שילוח רוצה לשלוח צהוב, הוא עושה את זה עכשיו לעבר גיא בדש. אחד הצהובים היותר מחויכים שראיתי, גם של השולף וגם של הנשלף. שיגעון. שיגעון, אמרת? בסדר, שיגעון חיובי. עוד רגע נכנס למגרש להרביץ. שני מאמנים מאוד אמוציונליים קיבלנו כאן הערב. שניהם לא נחים לרגע, הם כל הזמן עובדים על הקווים. מלא אמוציות. הוא רק כדור טוב. כדור טוב, אמרתי לך. אוי, זה ביטה. ראית? אם זה מה שהפועל ירושלים מביאה לקבוצת הנוער שלה,
סימן שהיא יודעת מה היא עושה. סדריק דון, בן 18, נכנס לדקות הראשונות שלו, ומראה לנו שהוא שחקן בוגרים לכל דבר ועניין. פעולה התקפית ראשונה, ראויה של הפועל ירושלים בכל המחצית השנייה. זאת קרן ראשונה לזכות הירושלמים הערב, דקה 85. והצלה, הצלה גדולה של לבקוביץ'. כדור מסובב טוב, סיסה מרחיק לעוד קרן. אני אספר לך שבינתיים גיל יצחק מעלה את מכבי נתניה ל-1-0 מול ביתר ירושלים. עוד קרן לזכות הפועל ירושלים. דקה 85, האם תהיה לנו הכרעה הערב? בדש. להראל שלום שמקביע כדור שהוא אימון שוערים ללבקוביץ'. לא תוספת זמן, יהיה לנו פה איזה 3-4 דקות על החילופים הרבים, אבל בסך הכל אני חושב שלאור המשחק מה שאנחנו רואים פה, אז החלוקת נקודות היא די צודקת, כי אני חושב שכל קבוצה הייתה את המחצית שלה בדיוק, המשחק של הפועל ירושלים היה מאוד מחצית השנייה, כמו שהמשחק של חדרה לא היה, כמו שחדרה היה מאוד מחצית השנייה, כן. בוא נגיד שטקו משקף, אבל משקף. לך תדע, לך תדע, יש אולי פה עוד זמן, תהיה תוספת זמן, בוא נניח 7-8 דקות לסיום המשחק, אנחנו עוד לא נמהר לסכם. זהו לא אלטמן מסכם. שעלה מהספסל בהפועל ירושלים. זאדה עושה את התנועה לעומק, שטור מרחיק רע, כדור מגיע לסלמן, סלמן מוציא רוחב, איזה כדור הוציא לו, אבל כדור באח לו, הוציא לו רוחב חזק מדי, ברח שם לתומר אלטמן. עד אלה יתחיל עוד התקפה של הפועל ירושלים שקצת מראה סימני חיים בדקות האחרונות. פאול עידו לוי, אנחנו על הגוף, אנחנו בחדרה. אתה יודע מי זה? זה הילד שדיברנו עליו, אברמוב. תראה מה הוא מכניס אותו. מכניס אותו לארבע דקות, הוא מכניס אותו. גלעד אברמוב במקומו של סמי בורר, היה לו לא קל היום לבלגי של הפועל חדרה. המשחק פחות טוב שלו. נכון, אבל עדיין אני חושב ש... הוא זר שיכול לעזור לקבוצה הזאת שחקן, מאוד. שחקן הוא שחקן, בכלל אין שום ספק בזה. סמי בוראו, בחוץ, גלעד אברמוב, בפנים, שתי דקות וחצי לסיום המשחק. בדש, ממהר לאלטמן, אלטמן להראל שלום. זהו סדריק. נעצר אצל לבבידי. רוצה לעבור, אבל לא הצליח. בסדר, ניסיון מעניין. בצ'ו ליאו. איתי זאדה. זאדה מנסה להעביר את הרוחב, אבל זה קצר מדי. זלקה מעביר בין הרגליים. סידבון עם הכדור. זה בורח שם לגוטליב, ושוב הפועל ירושלים בשליטה בדקות האחרונות. 2-3 דקות. איפה הם היו כל המחצית הזאת? לא היו במשחק. אלטמן לבדש. בצ'ו, השעון מתקתק לעבר הדקה ה-90. יפול שם. שילוח לא שורק לעבירה. הכדור אצל אברמוב. שטום. משחק לא טוב לזר החדש של הפועל חדרה היום בעמדת המגן השמאלי. אותו ראינו נראה יותר טוב בגביע הטוטו. גם הוא וגם בורארד
משחק פחות טוב בליגה. אנחנו בעיצומה של הדקה ה-90. רוני נאור לגיא בדש. הכדורים הולכים למספר 24. בתקווה שהוא ימצא את אחד החברים שלו. עם איזה כדור חכם. יאו. נסה להקפיץ פנימה לעבר סלמן. כדור קשה. הגבול הבלתי אפשרי. כמה זמן מוסיף? מיד נדע. עכשיו. שלוש דקות בלבד. מוסיף אביעד שילוח. בשבת הבאה פועל ירושלים תצפין לקריית שמונה. הפועל חדרה יארח בנתניה את מכבי תל אביב. זה יהיה משחק הבית הראשון של הפועל חדרה בשבוע הבא בנתניה, הבית שלה. וכאן כל הסימנים מראים לנו שאנחנו הולכים לחלוקת נקודות. כן, קרוב לוודאי. גם אם הוא יוסיף את החצי דקה הזאת, מה נשאר דקה וחצי בערך? זה משחק גמור. זלטנוביץ' מעלה את מכבי נתניה ל-2-0 מול ביתר ירושלים על סף סיום המחצית הראשונה. אטמן סוחט את העבירה. הרחיק את הכדור, וזה אולי יהיה הניסיון האחרון של הפועל ירושלים לאחר את המשחק הזה הערב. יש לה כדור חוץ, בואו נראה אם היא מצליחה לייצר כאן משהו. הראל שלום לסלמן, שוב שלום. אלטמן נסה להריץ את סדריק, לא מוצא אותו. סיבוב יפה של גוטליב. אולי חדרה תפתיע ותלך הביתה עם שלוש נקודות. גוטליב מאבד את הכדור, לא מקבל את השריקה. ועכשיו סדריק. מיועד לנוער, אבל יכול להיות שההופעה שלו היום תיתן לו עוד הזדמנויות בקבוצת הבוגרים. הוא נראה לא רע בכלל. אתה מסכים איתך 100%. נכון? 100%. יש לו ביתה אחת שובעת נהדר. סלמן. אין מקום עכשיו לטעויות, אבל סלמן שוגה. והנה השריקה שמסיימת את המשחק הזה בחלוקת נקודות. הפועל ירושלים אחת, הפועל חדרה אחת. בוטקה כבש ראשון בדקה ה-20. נידם כבש שער עצמי נוראי. חלוקת נקודות צודקת, כי לכל קבוצה שלמה הייתה כאן את המחצית שלה. כן, כמו שאמרנו,
מרצית ראשונה בשליטה של הפועל שלהם, ואני אמרתי לך בסיומה ש-1-0 עדיין לא מקנה לפועל שלהם ניצחון. היא עלתה למחצית השנייה, היא לא הייתה טובה, רק בדקות אחרי שהשחקן הצעיר הזה שהגיע למחוצת לנור סודריק נכנס למשחק, היה ביתה נהדרת של הצלה, אולי הפעולה היחידה הראויה של הפועל שלהם בכל המחצית השנייה, שלפקוביץ' הצליח להדוף בקצה האצבעות שלו לקרן ראשונה של הפועל ירושלים. אבל סך הכל אני באופן אישי מאוד מאוד מוכזב מהרמה. אני ציפיתי משתי הקבוצות להרבה יותר כדורגל חיובי ממה שראינו היום, אבל אתה יודע מה, זה יפה שציפית שלמה, אבל משחק אנחנו ראשון, אתה יודע, משחק ראשון, בוא ניתן להם את הזמן, אבל אני חושב שהפועל ירושלים תהיה טובה יותר השנה.